אם לא היו הפתעות של הרגע האחרון, אחרי חודשים של מגעים חשאיים וגלויים, יחליטו בתקופה הקרובה ישראל וירדן להפוך את הצהרת הכוונות שנחתמה בדובאי בשנה שעברה למציאות. בעסקה מים תמורת חשמל בהשתתפותם ובחסותם של איחוד האמירויות וארצות הברית, תתחיל לקרום אור וגידים. وقعت اليوم كل من دولة الإمارات العربية المتحدة والأردن وإسرائيل إعلان نوايا يهدف إلى تعزيز إنتاج الكهرباء النظيفة وتحلية المياه. لفي أصرات الكوانوت إسرائيل تمكور ليردن 200 مليون كوب بشنة من متكان أطبلة يهودي شيوكام بشتخنو بتموعة تمكور يردن لإسرائيل 600 ميجا وات של חשמל סולארי מחווה של פאנלים סולאריים שתוקם במדבריות העצומות בירדן במימון של איחוד האמירויות. الإعلان الذي وقعته الحكومة بخصوصه يقوم على مشروعين مترابطين ومتزامنين ومتلازمين كما أسلفت لا يقام أحدهما دون الآخر. לכאורה מדובר בעסקה חלומית לשני הצדדים. אבל בירדן כצפוי התעוררה מחאה נגד העסקה גם ברחוב וגם בפרלמנט, מחשש להגברת התלות בישראל. قدمنا مذكره في الامس بالغاء هذه الاتفاقيه اتفاقيه نوايا لا نريد لا اتفاقيه لا نوايا ولا اي اتفاقيه يجب ان ننتهي من كل الاتفاقيات مع العدو الصهيوني. אלא שברבת המון מבינים היטב שאם הפרויקט הזה יצא לפועל, הוא יוכל לסייע להם להתמודד עם מצוקת המים הגדולה בממלכה ההשמית שרק מחריפה. מצוקה שכרוכה בשעות ארוכות במהלך השבוע, בלי מים בברזים. סייף אללה, בגול הגר בשער בג'יבוה מרה וחדה, עלינה. יעני מנעני מוענה שדיד מנגלת למייה. לא אינו לא מייב תיג'ינה ולא אישי, כל סבוע מנסר לסובח תיג'ינה, על האמל תיג'ינה נוגטת מי. ما بيجيناش نقط بس بيعدوا علينا هواء. כבר כיום ישראל מוכרת לירדן 100 מיליון קוב מים בשנה, מתוכם 50 מיליון קוב שנוספו בשנה האחרונה בניסיון לסייע לשכנה ממזרח בסוגיית המים. راح نشتري مي من اسرائيل؟ نعم. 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 الا يشكل شراء المياه من اسرائيل استفزاز لمشاعر الاردنيين في ظل ما يصدر من اسرائيل. اسرائيل تستهدف الاردن. انت بين خيارين. أن تجفف الأشجار اللي موجودة في وادي الأردن وأن تتعرض لوضع مائي مقلق جدا انقطاعات كثيرة ومتكررة في مناطق متعددة وما بين أنك أنت تشتري هذه المياه. במהלך הפגישה בין ראש הממשלה לפיד לבין המלך עבדאללה השני בשולי עצרת האום, היה הפרויקט האזורי מים תמורת חשמל, אחד הנושאים היחידים שעלו שאינו קשור למצב הביטחוני הנפיץ. גורמים המאורים במגעים אמרו לכאן חדשות כי רוב הפרטים סוכמו וכי אחת הסוגיות החשובות בפרויקט, מימון מתקן ההתפלה, בדרך לפתרון. הצד הירדני העביר מסרים כי ימצאו ערבויות למימון. בימים אלה ממש דנים במשרד האנרגיה במסקנות בדיקת ההיתכנות של הפרויקטור אשר בן לולו לפרויקט המשותף, ומתקיים שיח עם הצד הירדני, הכיוון חיובי מאוד. Due to this nation, we are able now to supply water not only for Israelis but also for our neighbors. I think it's great, it's mitigation and adaptation, and it's due to the ability of Israel to supply water. השאלה הגדולה היא אם בתקופה של ממשלת מעבר ובחירות, הפרויקט הגרנדיוזי הזה בין ישראל האמירויות וירדן יוכל לנוע קדימה אחרי שהצהרת הכוונות תהפוך להסכם ממשי.